שלום לכם מכלכליסט TV. תקופה סוערת עוברת בימים האלה על הגולשים ומשתפי הקבצים ברשת, ונראה שהעולם המשפטי והממשלות מתקשים להתמודד עם האפשרויות שהטכנולוגיה מציבה היום. שלום איתי שמושקוביץ. שלום עוזי. בוא נתחיל דווקא במשהו חיובי, כי הסנאט האמריקני הקפיא יוזמת חקיקה נגד שיתוף קבצים ברשת. מה קורה שם? המילה החשובה היא הקפיא. כלומר, ההודעות שיצאו זה נראה כאילו מבטלים חוקים שקראו לצנזורה של תכנים ברשת. זה, המטרה המקורית הייתה לעצור פיראטיות, אבל בעצם הדרך הייתה לצנזר תכנים שעולים ברשת. ביום שישי הודיעו שעוצרים את היוזמות האלה, גם בעקבות שביתות רשת שראינו ביום רביעי, כמו ויקיפדיה, הדוגמה הכי בולטת שהכשיכה את האתר, גם גוגל הכשיכה את הלוגו שלה, היוזמות האלה עזרו ובינתיים זה נעצר. בוא תפרט קצת על אילו יוזמות חקיקה מדובר, ומה הסכנה שגלומה בהן אם החוקים האלה יקודמו? היו שתי הצעות שקודמו בארצות הברית, אחת נקרא, זה ראשי תיבות, אחת נקרא סופה, אחת פיפה, שתיהן לגבי עצירת פיראטיות. שוב, המטרה המקורית היא פיראטיות. לעצור שזה, אין שום בעיה לאף אחד, רוצים לעצור תוכן פיראטי, זה לגיטימי. הבעיה היא שהם דיברו על צנזור של תכנים, שאתרים יהיו אחראים על התוכן שעולה אצלם בעצם. נגיד פייסבוק, אתה מעלה איזושהי תמונה, פייסבוק אחראית לראות אם התמונה הזאת מוגנת בזכויות יוצרים, אם מותר להשתמש בה, אם אסור להשתמש בה. אתה שם שם בטוויטר או בפייסבוק או בכל אתר אחר בוויקיפדיה לינק לאיזשהו תוכן, צריכים לדעת אם התוכן חוקי ואם לא. אם לא, האתר הזה יכול למצוא את עצמו ברשימה שחורה, ואפשר להוריד את האתר, כי הוא אחראי בעצם על שיתוף תוכן מוגן בזכויות יוצרים. אוקיי, וההתנגדות לחוקים האלה באה גם מסיבות טכניות וגם מסיבות אתיות? כן, משני הסימות, גם האתרים לא יכלו, כל האתרים רוצים שיעלה כמה שיותר תוכן גולשים אצלם. האתרים לא יכולים לפקח על כל התכנים שעולים, פייסבוק עם 800 מיליון גולשים שמשתמשים באתר, אי אפשר לפקח על כל התוכן שכולם מעלים ולראות. גם הסיבות האתיות, הם אומרים, אנחנו לא יכולים להיכנס לדקויות האלה, מה מוגן בזכויות יוצרים, מה לא, ובסופו של דבר זה יפגע בחופש הביטוי פשוט. אבל לצערנו אנחנו גם רואים שבלי חוקים אפשר לסגור אתרים. הנה למשל ה-FBI נדמה לי סגר את האתר מגה אפלוד. נכון, בסוף השבוע סגרו, בהודעה די מפתיעה, פתאום סגרו את אתר מגה אפלוד, מי שניסה להיכנס נתקל בהודעת שגיאה, עכשיו זה כבר יש הודעה שה-FBI החרים את האתר, פשוט תפס את האתר, את הכתובת שלו, וגם כתובות נוספות שהיו שייכות אליו, וזה בלי שום חקיקה של סופה ופיפה, אלא פשוט לפי החוקים הקיימים. הורידו את האתר, עצרו את המפעילים שלו, ועכשיו מתחיל משפט וחקירה של העניין. אז עכשיו, אחרי שסגרו את מגה אפלוד, מה עומד לרשות הגולשים שרוצים בכל זאת לשתף משהו? קודם כל, למי שלא מכיר, ואתר הוא מאוד מאוד פופולרי בארץ, אז רבים מכירים אותו בארץ ובחול, זה איזשהו אתר שיתוף קבצים שעובד במתכונת של הורדה ישירה. כלומר, אתה יכול לעלות קובץ לאתר, אתה מקבל לינק שאתה יכול לשתף אותו, אתה שולח אותו אליי או לכל החברים שלך, וכל אחד יכול להיכנס ולהוריד את הקבצים. על הפלטפורמה הזאת פרחה תעשייה של שיתוף סרטים, סדרות, מוזיקה, ובגלל זה זה עורר הרבה כעס, ובגלל זה ה-FBI נכנס לתמונה ותעשיית המוזיקה והסרטים. החלופות הן, יש מספיק אתרים אחרים שעובדים בצורה דומה, טיפה, יש אתרים כמו Rapid Share, יש MediaFire, יש הרבה הרבה מאוד דברים שאפשר לשתף עם כל העולם או לבד. אבל הם עובדים בצורה יותר מבוזרת, לא כאתר אחד. אלה האתרים שעובדים יותר כאתר אחד, ובאמת אפשר למצוא אתר אחד שהוא לב העניין, לעצור אותו ולהוריד את התוכן. האפשרויות האחרות הן ביטורנט, פרוטוקול שיתוף תכנים שלא עובד על צורה של אתר אחד שבו ממרוכז ומשם זה מתפזר לכולם, אלא זה נמצא בכל מחשב חלק מהקובץ ואפשר להוריד מגולשים אחרים. ואז בעצם אין דרך לעצור את זה כרגע לפי מה שאנחנו יודעים, צריך, פשוט זה מוריד מכל הגולשים שכרגע זמינים, חלק מכאן, עוד חלק, ובונה ביחד את הקובץ השלם. איתי, יש אפשרות שנראה בעתיד חקיקה גם נגד המבנה המבוזר הזה ברשת? כרגע נראה שלא, שחקיקה גם לא תעצור את זה פשוט, כי שוב, זה מיליוני גולשים שמשתפים. אם יש קבצים ש 50 אלף איש משתפים, מיליון איש משתפים, אתה צריך לעצור את כולם, וחלק נמצאים בארצות הברית, חלק נמצאים בצרפת, גרמניה, מפוזר בכל העולם. אתה לא תוכל לעצור את כולם ולעצור את זה. החקיקה אולי לא תעצור, אבל כמו שראינו במקרה של מגה אפלוד, הלכו בעקבות הכסף. ראינו את זה גם בדוגמאות היסטוריות כמו אל קפון, שבסופו של דבר תופסים אותם על עבירות מס, על בנת הון, דברים כאלה. אבל זה לעצור שוב אתר מרכזי. דברים כמו ביטורנט זה הרבה הרבה יותר קשה, כי זה מפוזר אצל כולם. יש כל מיני מסעי הפחדה כאלה, קמפיינים שאומרים אל תשתף תכנים, ואם זה משפיע, או מדי פעם תופסים איזשהו אדם כזה ששיתף ותובעים אותו וחוקרים אותו, זה קצת מרתיע ואנשים יפחדו לשתף. זה אולי דרך לעצור, אבל
עוד פעם, ביטורנט זה מפוזר ואין אתר מרכזי שאפשר לעצור, אז קשה מאוד לראות דרך לעצור את זה. אז בינתיים ימשיכו להוריד ולשתף. תודה רבה, איתי שמושקוביץ, ותודה גם לכם שהייתם איתנו, להתראות מכלכליסט TV.